מה עוד את צריכה לדעת? את יודעת כבר הרבה אקורדים. מה לגבי... יש את אקורד F. שהוא עם כזה, לא? כן, אבל אפשר לעשות את זה בצורה שלא מאוד מכאיבה על היד. פשוט במקום ללחוץ את כל, כל השורה הזאת, את לוחצת רק את השתיים הראשונות. קודם כל תתמקדי בשני אלה, תעשי את שני אלה. כן. ועכשיו תוסיפי פה ופה. צריך לעגל, לא? כן, תעשי מה שאת צריכה. פורט את ארבע מיתרים. כן, זה קשה, זה לא קל. צריך לתת לזה להיות עמום קצת בהתחלה כשמנגנים. כאילו לא לפחד מהעמימות הזאת, כי זה בסדר. את יודעת, זה בסדר שנשמע עמום. מה שחשוב זה... כן. מצליחה. כן, זה קצת לא נעים הצלילים העמומים, אבל זה משתפר עם הזמן. אולי אם אני עושה ככה עם הגוף. כן, ככה זה עובד. כן, אוקיי, אז תעשי ככה. וואו, יפה. גיד. זה בסדר? שהגוף יעשה את כל הפיתולים שהוא צריך כדי שהאקורד יצליח. תעשו את כל העיוותים, אל תפחדו מזה. זה בסדר, זה הגוף למען הגיטרה. אנחנו צריכים לעוות את עצמנו בשביל הגיטרה. זה לא משהו שהוא... אנחנו לא עושים פה, זה לא יוגה. עיוות הגוף למען מטרה נעלה יותר. כן, עכשיו... האקורד החדש הוא הנשמע קצת עם. זה לא מצלח כמו השירים שאת ממציאה, אבל זה יפה. להמציא? לא, אם נמצאתי כבר. מה ששרתי זה השיר, סיום של השיעור. אז תודה רבה לכם שהצטרפתם אליי. לייק וסובסקרייב! כן, מה שהיא אמרה, ו... אנחנו נתראה בפעם הבאה לעוד שיעור... אל תלכו לשום מקום. אל תלכו לשום מקום, הולכים להיות עוד 50 כאלה. אל תלכו, אל תצאו מהבית. אל תצאו מהבית.